מה חוסם אותנו מלגלות את האני האמיתי שלנו? איך אפשר להשתחרר מהמחסומים ופשוט לפרוח ולהגשים? שיחה משחררת ומלאה בתקוות לכולן, עם פייגי בורגן, מלווה נשים ליצירת מערכות יחסים בריאות ומשוחררות. איך להפוך את החיים שלנו לחיי שליחות מלאים במשמעות? כאן חני מוסקוביץ', שליחה בעיר חרקוב, אוקראינה. בפודקאסט הזה אנחנו נפגוש נשים שונות שיביאו את השליחות שלהן במגוון של תחומים, ודרכה יעזרו לכל אחת למצוא ולדייק את השליחות שלה בעולם. כי לחיות את החיים שבשבילם נבראנו, זה הכי שיש. שליחות כדרך חיים. מתחילים עכשיו. שלום לפייגי בורגן. אהלן. נספר מי את? לא נספר מי את? נשאיר לך. אני חייבת להגיד שהדודה שלי. אפשר לדלג על זה. גידלת אותי, לא סתם. אחיינית שלי. אז אני אגיד גם שאת מקריית מלאכי. במקור. כן, במקור. אחר כך קצת התרחקת. נכון. אני אתן לך את המיקרופון. ספרי מי את, מה את עושה. יאללה. אז קוראים לי פייגי בורגן, ואני גרה במגדל העמק היום. אימא ל8 ילדים שיהיו בריאים בכל הגילאים. והאמת שעברנו באמת מקריית מלאכי לכמה מקומות בחיים, מקריית מלאכי למוסקבה, 8 שנים, ביקרת אותנו גם שם. נכון. גם במגדל העמק זכינו לביקורים שלך. ומה שעשיתי עד לפני זמן לא רב, זה היה להיות מורה. שליחות, גם במוסקבה, שליחות כמורה, וגם בארץ המון שנים שהייתי מורה. היום אני קצת מורה. אחת המורות, תציין. תודה. היום אני קצת מורה בשני סמינרים, בכפר חב"ד ובצפת, אבל הדבר שאני ממש מתרגשת ממנו, נהנית ממנו, פשוט גורם לי לסגור טלפון בתחושה של וואו, מה הדבר הטוב הזה שאני עושה, ואגב, גם לקום בבוקר עם אותה אנרגיה, זה שאני מלווה נשים. אני מלווה נשים בתחום של מערכות יחסים, וכל אישה שחיה בזכות זה יותר טוב, פשוט גורמת לי להתרגש ולהגיד לעצמי, וואי, תודה אלוקים על הזכות הזאת, לגרום לנשים לחיות יותר טוב. טוב, אז השאלה המתבקשת זה, איך הגעת מכיסא המורה לשם, ולמה? שאלה מצוינת. זה היה ככה, אני מנסה להיזכר כמה זמן אחורה. מתי היה הסגר הראשון? הרבה זמן אחורה. שנתיים פלוס. כמעט וחצי כבר, כן. נכון. אז בתקופה הזאת של הסגר הראשון, גם שהייתה מאוד מגבשת משפחתית, ועשתה המון דברים טובים, אני הרגשתי שאני מאוד נסחטת שם, אבל כנראה שזה היה טריגר. זאת אומרת, המון שנים שעשיתי כל כך הרבה דברים בצורה מסוימת לא נכונה, בתחום מסוים, שאני תכף גם אפרט אותו, שאז לא ידעתי שאני עובדת לא נכון, שגרמה לי להרגיש, המון שנים שגרמו לי להרגיש, שאני פשוט שחוקה, גמורה, עייפה, כבויה. אין לי כוח לקום בבוקר. עכשיו, קמתי בבוקר, בואי, אני מורה. לא רק זה, עבדת, שידרת, אנרגיות. בדיוק, מה שאני באה להגיד, וזה היה המשפט הבא, שלא רק קמתי בבוקר, הכל היה בתוכי. זאת אומרת, אף אחד לא ידע בחוץ, שאני מרגישה בפנים שפשוט, אלוקים, אף אחד לא רואה אותי בעולם. תחושה מאוד קשה. כן. זה כזה סוג של הדמעות כל הזמן בעיניים שלך, הן הולכות עוד שנייה לנזול החוצה, ואת בולעת אותם פנימה, וצריכה לשדר עסקים כרגיל, להיכנס לכיתה ולהגיד, שלום תלמידות, בוקר טוב, ולחייך לילדים ולבעל, אבל אין מה לעשות, בסוף זה משפיע. ככה תקופה, היה לי מאוד לא קל, ואז פגשתי פרסום לאיזשהו קורס, הגעתי לקורס הזה, ופתאום התחלתי לקבל כלים לעצמי. התחלתי לקבל כלים שפשוט שינו לי את כל העולם הפנימי, מלחיות כל הזמן מהאור שלי החוצה, האור בעין החוצה, התחלתי לחיות פנימה. התחלתי להקשיב לעצמי, מה קורה לי שם בפנים, מה אני מרגישה? זה משהו שבכלל לא נתתי לו ביטוי, כי מה זאת אומרת, תמיד צריכים להתגבר, ומוח שליט על הלב, ולתפקד, ויש לך כל כך הרבה תפקידים, ומאוד doing, מאוד לעשות כל הזמן, ואף פעם לא שאלתי את עצמי, מה את מרגישה? מה את רוצה? מה עושה לך טוב? זה שאלות שבכלל לא נכנסו ללקסיקון שלי, כאימא, כמורה, כאישה, כי מבחינתי הם היו לא לגיטימיות. והכלים שהתחלתי ליישם, כלים שרכשתי והתחלתי ליישם, פשוט שינו לי את כל העולם הפנימי הזה.
והפלא ופלא, האנרגיה התחילה לחזור, והתחלתי לחיות, ולאט לאט זה גם התחיל להשפיע על מערכות יחסים, ואם נדבר למשל, סתם בתחום הזוגיות, אז יש לי בעל מקסים, ואת מכירה אותו, והזוגיות שלנו נחשבה לזוגיות טובה, זה לא העומק בכלל שאפשר להגיע אליו, אפשר כל כך לקבל חיים חדשים בכל תחום. התחלתי ליהנות מההורות שלי. מבחינתי היה להיות אימא, זה לעשות המון המון דברים, לאהוב את הילדים כמשימה, לאהוב את הילדים, לעשות בשבילם המון המון ריצוי, בתוך כל מערכות היחסים, אבל גם כאימא, וכל הזמן גם ללכת לישון עם תחושה של איזה אימא גרועה אני. איך אפשר בלי זה? כן, אני הייתי בטוחה, אגב, שאימא זה מילה נרדפת לרגשות אשם. כאילו, התינוק הראשון נולד, ביחד איתו נולד שק של רגשות אשם שמתיישב לך על הלב, מה עשית טוב, מה לא עשית טוב, למה אמרת ככה, מה היית יכולה לעשות יותר טוב, זה מאוד מעיק, זה מאוד מכביד, זה מאוד מחבא, זה מאוד מאוד מוריד את האנרגיה, ואז התחלתי לקבל ביטחון בהורות שלי. ולהתחיל לנקות את הדבר הזה שנקרא רגשות אשם, שאגב, במאמר מוסגר, אני אומרת לך, רגשות אשם הם לא רגשות. רגשות אשם זה מחשבות שמקטינות אותנו, גורמות לנו להרגיש קטנות, אשמות ומקבעות מצבים, המחשבות האלה מאוד מקבעות את המצב שאנחנו רוצים לצאת ממנו כביכול. אז... ואנחנו בעצם, את מדברת עכשיו, אנשים שומעות אותך ואומרות, אבל גם אני חיה ככה, ואני שורדת, כאילו מתרגלים באיזשהו מקום. נכון, אני מסכימה איתך. אלה החיים. בדיוק, אני מסכימה איתך, ואני יכולה להגיד לך יותר מזה, שרוב הנשים שמסתובבות, הן נשים שאומרות, אלה החיים, הן רואות את הירידה בעיניים, הן רואות כאילו את האופק הפחות טוב, הן אפילו מפחדות שזה יקרה, אבל כאילו משהו... מאוד גלותי, סליחה שאני משתמשת במילה הזאת, משהו נורא נורא גלותי בתפיסה הזאת, שככה אנחנו אמורים לחיות. מה זאת אומרת? בחיים צריכים לעבוד קשה, בחיים צריכים להתאמץ, בחיים צריכים להתפשר, בחיים צריכים לוותר כל הזמן על דברים. העולם גם אומר לך את זה, יש... את גדלה על זה, נכון. את גדלה על זה, וזה, בואי, את חושבת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל שאנחנו נוותר ונתפשר, ורק הקשרים שלנו עם האנשים שאנחנו אוהבים ילכו והתרחקו? זה הרי לא הגיוני. לא הגיוני. ובפועל זה מה שקורה להמון המון המון, ומה שמשאיר אותם במצב בינוני, שהולך ונעשה פחות טוב. נשים באמת מגיעות למצבים לא פשוטים. יוצא לי לשמוע מנשים, וואי, אין לך מושג, אני פשוט מרגישה לא טוב, מיגרנות כרוניות. בואי, המגרנות הכרוניות האלה לא באות סתם. זה לא אמור להיות. ממש לא, המגרנות הכרוניות זה סיפור. הם מספרים לך משהו פה. הגוף שלך מספר לך סיפור, תעצרי, תקשיבי רגע לעצמך, תעשי סטופ, משהו פה רומז לי שלא טוב לי, והדרך שאני הולכת בה, מדי קוצים ודרדרים, אני פוגעת בעצמי. זה כאילו באיזשהו מקום מנגנון טבעי כזה שקורה, לכמה זה קורה? זה קורה לכולם אולי במידה מסוימת, או... את יודעת משהו? לא לכולם, כולם. קודם כל, יש בתים שמגדלים את הילדים בצורה יותר נכונה, כי ההורים שלהם גדלו בצורה יותר נכונה, כי את יודעת, זה שרשרת כזאת גדל עם תפיסה שקיבלת בבית. בדיוק, אבל זה קורה להמון. המון המון שנמצאים במקום הזה של אלה החיים. עד שמשהו תופס אותם, משהו מדי חזק, תחום מסוים שנורא נורא מציק להם, והם כבר אומרות לעצמם, זהו, אני לא מוכנה לחיות ככה, כמו שקרה לי. כי אני הייתי בטוחה שאני די הולכת במסלול נכון. זאת אומרת, לא הבנתי אפילו בכמה מישורים אני טועה, בלי להבין. בדרך כלל, אם לא קורה משהו, אנחנו לא עוצרים ומתחילים לחשב את כל החיים מחדש. נכון, אני מסכימה איתך. כפי שזה קורה. כן, אני מסכימה איתך, רק הנקודה היא, שנשים לא יודעות אותה, שכשהן שוגות בדברים נורא נורא בסיסיים שקשורים אל עצמם, הן בעצם פוגעות בכל מערכות היחסים שלהם. מה שקורה בעצם, זה כשמערכת היחסים שלי, עם עצמי, שם יש דברים שאני לא נותנת להם את המקום הנכון, לא נותנת לגיטימציה לעצמי, למי שאני, אז הביטחון שלי בתוכי יורד. כשהביטחון שלי בתוכי יורד ואני לא רואה את עצמי, מה הסיכוי שאחרים יראו אותי? את יודעת, זה מזכיר לי בדיוק ככה, פרשת שבוע שלפני כמה שבועות, והיינו בעינינו כחגבים. כשאנחנו רואים את עצמנו כחגבים, במיוחד אצל נשים, שרואות את עצמם כחגבים, אז כולם יראו אותך ככה. וכן היינו בעיניהם. וכן היינו בעיניהם, בדיוק, זה ההמשך הישיר. את אומרת, במיוחד אצל נשים, בדיוק רציתי לשאול אותך, את מדברת על נשים כי את עובדת עם נשים, או שזה בעיה נשית, כאילו? אני אגיד לך, זה בעיה נשית, ואני עובדת עם נשים כדי לפתור את זה, בגלל שגם האישה היא עקרת הבית, והכל מסתובב סביבה, לא יעזור. את יודעת שבגאולה כתוב שנקבה תסובב גבר, זה אמיתי. באמת, אישה שחיה גאולה, הבית סובב סביבה באמת.
עכשיו, אני אסביר גם למה זה קורה אצל נשים יותר. נבראנו בבריאת העולם, אדם הראשון נברא ראשון. אז הוא נברא, לא הייתה מערכת יחסים אנושית, אוקיי? היה דומם, צומח, חי, אבל לא היה מדבר, לא היה בן אנוש. ומה שקרה זה שגבר מאוד מאוד מחובר לעצמו. וכשהוא רוצה משהו, הוא יודע מה הוא רוצה. הוא לא צריכים להסביר לו ולהקשיב לו, מה אתה רוצה? תקשיב שם לעומק, לא. הוא לא צריך את זה, הוא לא זקוק לזה, כי הוא מאוד מאוד מחובר. רעב, אוכל, עייף, ישן, וכמו הבדיחה, חולה מת, כן? אבל, חס וחלילה כמובן, אבל זה הרעיון. אישה נבראה שנייה, היא נבראה אל תוך מערכת יחסים. ומה שקורה, זה שהיא כל הזמן רואה את כולם לפניה. וואי, מטורף. מטורף ממש. ואיך אנחנו יכולות לחזור מאירוע עם הפאה והעקבים, להשכיב את הילדים, לשכוח את עצמנו, לא לאכול, לא לשתות, ועוד ועוד צרכים של הגוף ושל הנפש, אנחנו פשוט שוכחות את עצמנו, אבל גם יש שם תפיסה מאחורי זה. אם אני אדאג לכולם, כולם יהיו מאושרים, אז אני אהיה מאושרת. אבל זה עובד הפוך. אם תדאגי לעצמך באמת, לא לחיות חיים של בריחה, יש הרבה נשים כאלה שאני גם פוגשת, שכביכול מגשימות את עצמם, או עושות המון דברים שהם כאילו, אני דואגת לעצמי, אף אחד לא ידאג לי, ממקום של בריחה, לא ממקום אמיתי, אז זה גם לא יביא את התוצאה שאנחנו חולמות עליה, שזה מערכות יחסים קרובות וטוב, ושמחה ורוגע ושלווה, וכל החלומות של כל אחת. אבל אישה שבאמת דואגת לעצמה מתוך הקשבה פנימית, ושמה את עצמה בראש הסולם, לא כי אגואיסטית, אלא להפך, כי היא מבינה שכשלה טוב, לכולם טוב, פתאום היא יוצאת מהמקום הכל כך לא כיפי הזה, של עצבים ומתח בבית, ותסכולים, ומריבות עם הבעל, וכוחים עם הילדים, ואם זה ילדים קטנים, אז הם לא שומעים בקולים, אם זה ילדים בוגרים, אלוקים יודע מה הולך שם. אז הם גם לא שומעים בקולי, אבל הרבה מעבר. כן, ואז גם לפעמים כבר נכנסים לקטע הזה של, טוב, אני בוחרת את המלחמות. כאילו, לכתחילה אנחנו במלחמה, אני רק בוחרת איזה מלחמה ומתי להילחם. זה לא אמור להיות. בית יהודי לא אמור להיות ככה. באמת העולם מכתיב לך את זה, יש להם משבר גיל 2, ויש את זה, ויש את זה, כאילו... בואו נצפה למשברים. הכל צפוי, כן. בדיוק, הכל צפוי. זה לא צריך להיות, זה לא חייב להיות. כשילד בודק גבולות בגיל 2, זה לא משבר גיל 2, הוא פשוט בודק גבולות, ומדהים... כן, אבל יותר קל להגדיר את זה ככה, ולהרגיש בנוח. נכון. אגב, בכלל, מאוד מאוד נוח להסביר למה דברים קורים לי, בגלל כל העולם מסביב. בבית שגדלתי ככה היה, וזה הבעל שהתחתנתי, אז מה לעשות? ונולד לי כזה וכזה ילד, אז אין מה לעשות, אז אני קורבן של מציאות. וזה נוח, אבל זה לא כיף. אוקיי? נשים שמתנהלות בקורבנות, הן נשים שהן אומרות במילים אחרות, אני מסכימה לחיות בינוני ומטה, אבל זה יותר נוח לי, כי אני לא צריכה לעשות שום דבר, כולם אשמים. ואני מתקרבנת, כמו הפולנים שיושבים לבד בקור בחושך. הכי קל. הכי קל, אבל לא כיף. נכון. וואו, זה מרתק. אז יש לנו בעצם מערכת יחסים שלנו מול עצמנו. נכון. אם הבנתי נכון. נכון מאוד. שהיא בעצם מעצבת את האישיות שלנו, שמעמידה אותנו מול העולם, ואז המערכות יחסים שלנו עם העולם, זה החיים שלנו בעצם. אוקיי, אז אני חושבת שזה יותר עמוק מזה. אגדיר את זה יותר נכון. כן, אני אגדיר את זה יותר נכון, וזה גם הרבה יותר עמוק. מערכת היחסים שלי עם עצמי, היא לא מעצבת אותי, אלא היא מקשיבה לנשמה שאיתה נבראתי. בעצם כל נשמה בעולם הזה, היא נשמה, היא חלק אלוקה ממעל ממש, בעולם הזה אני מתכוונת, בעם שלנו בוודאי, אבל גם נפש של גוי יש לו תפקיד מסוים בעולם, ובואי נדבר עלינו, על העם היהודי ועלינו כנשים. כל אחת היא נשמה מיוחדת שבאה לעולם עם כוחות מיוחדים, עם תפקיד מסוים, עם שליחות מסוימת. אין את זה לאף אחד אחר. מה שלך יש, חני, מה שלי יש, מה שלכל אחת שמקשיבה לנו עכשיו יש, אין לאף אחד אחר, אוקיי? כדי להיות מסוגלת, להיות בשיא הכוח, בשיא האנרגיה, שהדבר הטוב הזה יצא החוצה, אני חייבת להקשיב לעצמי. אני חייבת להיות במערכת יחסים כזאת, שמקשיבה לשני חלקים מרכזיים של הביטוי של הנפש שלי. איך אני יודעת מה הנפש שלי מרגישה? איך אני יודעת מה הנפש שלי אמורה לעשות? זה בהקשבה לשני דברים מרכזיים. רגשות ורצונות. בתוך רצונות יש את הצד השני של המטבע, שזה גבולות. כאילו, גבולות ורצונות זה שני צדדים של אותו דבר. מה אני רוצה, מה אני לא רוצה. אבל אלה שני החלקים המרכזיים של הנשמה שלי. כשהיא מספרת לי מה היא מרגישה, ואני מתעלמת, אני דוחקת את הרגש פנימה, אני יותר קבויה. כי אני לא הקשבתי למשהו שדיבר בתוכי. כשיש לי איזשהו רצון, וכאישה זה עוד הרבה יותר חזק, כי כתוב שעשני כרצונו, אז יש פרשנים שאומרים, שעשני כרצונו זה, הוא לא רק עשה אותי כמו הרצון האלוקי, אלא הוא שתל בתוכי את הרצונות שלו. וואו. מטורף. מה שאומר שכל רצון שבתוכך, שגורם לך להיות יותר שמחה, לא רק במיידי, לא קוביית שוקולד שמשמחת אותך עכשיו, ועוד 5 דקות את מתבאסת שאכלת אותה, אגב, אם יש קוביית שוקולד שמשמחת אותך עכשיו, ובאמת ממלאת אותך באנרגיה, קחי אותה. אנחנו יודעים לזהות את זה באמת, אני חושבת.
זה פשוט, אנחנו לא מספיק מאמינים בזה שזה... שזה לגיטימי. כן. שזה קדוש. זאת אומרת, מה רלוונטי בכלל להקשיב לעצמי עכשיו, ולתת מקום לרצונות האלה, אם יש לי טה, אני רוצה להגיד לך משהו, חני, את יודעת שאת אומרת לי, אנחנו כן שומעים את זה, אבל לא נותנים לגיטימציה, אני פוגשת נשים, שאומרות לי, אין לי מושג מה אני רוצה. זאת אומרת, יש נשים שהגיעו למצב שהם כל כך שמו את עצמם למטה בסולם, שאין להם מושג מה הם רוצים. אין להם חלום. אין להם חלום, לא רק חלום רחוק, אין להם חלום עכשווי. מה אני רוצה עכשיו? מה זאת אומרת? אני רוצה שילדים יאכלו, שישנו, שכאילו בזה מסתכמים הרצונות, להביא פרנסה הביתה, שזה לא, מה שאמרתי עכשיו זה לא רע, אבל זה לא הרצון שלהם, זה איזשהו וי ברשימת משימות. הישרדות גם. נכון, הישרדות, ואנחנו לא רוצים לשרוד, אנחנו רוצים לחיות. כן. בדיוק. וואי, אימא'לה. זה עמוק וזה... זה עמוק, אולי נעצור פה, תחשבו על מה שאני אמרתי, נמשיך, ברור שלא. אז זה בעצם מרכיב לנו את כל החיים, כי אנחנו קמים בבוקר, ואיך אנחנו מתנהגים, זה הכל תלוי בזה. שמעתי לא מזמן משהו יפה, כתוב בפרקי אבות, שאיזהו השיר השמח בחלקו. עכשיו, למה אמרו איזהו השיר השמח בחלקו? למה לא איזהו השיר השמח במה שיש לו? למה דווקא המילה חלק? לכל אחד יש את החלק שלו בעולם, את השליחות שלו. מדהים. ומי באמת עשיר ושמח? מי שקלט. מה החלק שלו? מה אני צריך לעשות בעולם, והוא מבסוט על זה, לא מנסה לחכות מישהו אחר, לא נמצא בלופ סביב עצמו. נכון. את יודעת מה שאמרת עכשיו, זה כזה חזק. כאילו להקשיב לעצמנו ולמצוא את זה. בדיוק. זה כל כך חזק, כי המון משתמשים במשנה הזאת. זה של הרבי. טוב, הגישה שאני נותנת היא גישה לגמרי חסידית גאולתית, אפשר לקרוא לה. גאולה פרטית שמביאה בוודאות לגאולה כללית, אבל הרעיון של איזשהו השיר השמח בחלקו, כל כך הרבה משתמשים בזה בשביל לגרום לנו דה-לגיטימציה למה שאנחנו רוצות. כאילו, מה את שואפת בכלל? וואי, שמעתי סיפור לאחרונה. בחלקך וזהו. לגמרי. שמעתי סיפור לאחרונה ממישהי מדהימה, ששיתפה אותי בסיפור שחברה שלה סיפרה לה, החברה הזאת רצתה לצאת לאיזשהו אירוע, משפחתי לדעתי, ולא הצליחה למצוא בייביסיטר לילדים, והייתה ממש מאוכזבת שהיא לא יכולה לצאת לאירוע. אז מה אמא שלה אומרת לה? את יודעת מה הבעיה? שבכלל רצית. וואי. אבל את מבינה שזה תפיסה. כן. זה תפיסה. כאילו, זה שבכלל רצית, זה מייצר לך את האכזבות. היי, אם את רוצה משהו, תקשיבי שנייה למה שאת רוצה. תני לזה לגיטימציה. את יודעת משהו? גם אם את לא מצליחה לממש כל רצון שמשמח אותך, תני לזה לגיטימציה, אני רוצה, אני שואפת. וזה בסדר. וזה בסדר, זה יותר מבסדר, זה השם הכניס את זה בתוכי. אני היום כשאני מספרת לנשים על רצונות, אז אני תמיד מדמה את זה כמו החבילה עוברת. קראת המשחק החבילה עוברת? כאילו יש איזושהי הפתעה בפנים, אז ההפתעה בפנים זה כאילו הייעוד שלי, השליחות, הדבר הגדול שאני צריכה לעשות בחיים, אבל זה עטוף בהמון המון רצונות קטנים. כל פעם שתקלפי עטיפה ותסתכלי מה אני רוצה שם, תגיעי למה שאת בסוף באמת רוצה לעשות, הדבר הגדול שאת רוצה לעשות אותו בחיים. כי למעשה, כל רצון כזה מביא אותך, כשהוא מתממש, הוא מביא אותך לרמה גבוהה יותר של שמחה. כשאת יותר שמחה, אנחנו מכירים את המשל בתניא, ששני המתאבקים, זה שהיה יותר בשמחה ויותר באנרגיה, גם אם היה פחות חזק, הוא ניצח. אז כשאישה באנרגיה, באמת, כי היא מקשיבה לרגשות שלה ונותנת להם מקום, ומקשיבה לרצונות שלה ונותנת להם לגיטימציה, ושומרת על הגבולות שלה, היא בעצם אישה שמחה ואנרגטית, שיכולה להיות שמחה בחלקה, כי היא מגלה את החלק שלה. היא פשוט מגיעה שם לעומק, כמו שאת אמרת. כן, אז בעצם יש לנו כל מיני מחסומים. נכון. שעומדים לנו בחיים, וחוסמים אותנו... נכון. מלממש את הפוטנציאל שלנו, את השליחות שלנו, מלהיות אנחנו בעצם. נכון, נכון. המחסומים בעצם זה בדיוק הדבר הזה שדיברתי עליו, שזה אי הקשבה לביטויים האלה של הנשמה. סידרתי דווקא מודל ממש יפה, שאני מלמדת עם נשים בחינם, במתנה. קראתי לזה המודל השלם. המודל השלם להיות מי שאת. מה שחוסם אותנו להיות מי שאנחנו, מה שבעצם תוקע אותי מלהיות מי שאני, זה כשאני מתאמצת כל הזמן להיות משהו אחר. כשאני מבליגה, כשנורא נורא קשה לי, כשאני מבטלת כל רצון שעולה בתוכי, כשאני מתנהלת, כמו שהתחלנו מקודם לדבר על זה, בקורבנות, כאילו אלה החיים, כשאני מוצפת ברגשות אשם, שהן לא באמת רגשות, הן מחשבות שמקטינות אותי, כל אלה חוסמים אותי להיות מי שאני. הם פשוט גורמים לי להוריד את הביטחון ואת הכוח שלי ואת היכולות שלי למינימום, לפעמים לאפס. ומה שקורה לאישה שהיא מלאה בכאלה מחסומים, היא תדמייני כמו מעיין של מים חיים, זה כאילו תזרקי בתוך המעיין הזה מלא אבנים, מלא סלעים, מלא קרשים, המעיין מפסיק לזרום בשלב מסוים. זה מה שקורה לכוחות החיים שלנו, כשאנחנו לא
כשאנחנו מלאים במחסומים, כאילו האנרגיה שלנו פשוט לא נמצאת שם. עכשיו, כוחות החיים זה משהו שנולדנו איתו, תסתכלי על תינוק. הוא עושה הכל בלי מאמץ, נכון? הוא פתאום מתהפך, הוא פתאום זוחל, הוא פתאום עומד, הוא פתאום מתחיל... זה קורה לו לבד, לא מתחיל לחשוב, אני אצליח, כן, אני אצליח, בדיוק. הוא גם לא מתאמץ שם, זה פתאום קורה לו, למה? כי נולדנו כאלה, נולדנו מלאים בכוחות חיים. ואז התחילו לתקע לנו בחיים כל מיני מחסומים. כשרצינו משהו וההורים שלנו אמרו לנו, די כבר, כמה אתה רוצה, תפסיק עם ההגזמות, מה שנותנים לך לא טוב לך. אוקיי, אז הרצון שלי לא לגיטימי, קצת מהאוויר שלי יורד. כשהרגשתי משהו ואמרו לי, תפסיקי לבכות כבר, די, איזה בכיינית, איזה רגישה. אוקיי, אז הרגש שלי לא לגיטימי, אז משהו בתוכי הלך ונכבה. כשאמרו לי, אלה החיים, משהו בתוכי עוד הלך ונכבה, ואז פתאום, לאט לאט בעצם יצרתי המון מחסומים, או שהם נוצרו בגלל החיים. שוב, אנחנו לא מאשימים את החיים, אנחנו רוצים לראות איך עושים את זה. עושים עם זה, כן. בדיוק. ואז אני פתאום מגלה את עצמי בוקר אחד בלי אנרגיה. ועם דמעות בעיניים, ולא בא לי לעשות כלום. אבל כשאני מתחילה להסיר את המחסומים בלי מאמץ, לא לשבור אותם בכוח, כי כששוברים בכוח רק נפצעים, כי זה לא באמת עוזר. כשאת מתאמצת להיות מה שאת לא, כי מה שאת לא מספיק טוב, ואת לא בטוחה בטוב שבך, אז את כל כך מתאמצת, ואת בדרך כלל רק חווה אכזבות, כי זה לא עובד. אני יכולה לתת לך דוגמה נורא נורא קטנה, למשל, בוקר, את אימא, לילדים קטנים, מן הסתם את תזדהי עם הדוגמה שאני נותנת, לחץ, כולם צריכים להיות ב8 בבוקר, אני כמורה גם הייתי צריכה להיות ב8 בבוקר, בתוך כיתה, מטורף, והתפילה שלי כל החיים הייתה, שיהיה לי בית רגוע, ממש, הדלקת נרות הייתי בוכה, שיהיה לי בית רגוע, כל כך שאפתי לבית רגוע, לבית שאימא מחייכת, ובלי כעסים, ובלי כעס ותסכול מהילדים, עליהם, מעצמך, לא קרה, כל בוקר הייתי קמה מחדש, מבטיחה לעצמי, הבוקר יהיה בוקר רגוע. ואז ילד עושה משהו, ואת מתעצבנת, אבל את מבליגה, כי את אימא עצבנית, את לא מספיק טובה. אז תבליגי, אולי אז יהיה טוב. מבליגה, בום, מגיע הילד האחרון ששפך את השוקו עכשיו על החולצה של הראש חודש של אחותו, הלך. וכל העצבים שלך יוצאים על כולם, ואז את שוב כל כך מתוסכלת, ולמה? כי את ניסית לפרוץ בכוח את המחסום, במקום לעצור שנייה בכעס הראשון. לעצור שם שנייה, מה אני מרגישה פה? לתת מענה נכון לרגש, כי הרגש שלי פה, הוא כאן, והנשמה שלי, כשהיא מרגישה משהו, היא מספרת לי סיפור, ומבקשת שנייה תעצרי. יש פה נשמה אלוקית שמבקשת ממך עזרה. רגע אחד תעצרי, תני לעצמך אהבה, פתאום את הופכת להיות אימא יותר רגועה. נשים שמיישמות את הכלים האלה, מספרות לי, וואי, פגי, זה קסם. זה לא הגיוני, כאילו, מה קרה פה? אז זה לא קסם, הקדוש ברוך הוא פשוט שלח לך סיפור חיצוני, כדי שתתרכזי שנייה במה שאת מרגישה שם, תני לזה לגיטימציה, הוא משתחרר לבד. אגב, רגשות בכלל, המון מדברים על לעשות פעולות לשחרור רגשות, לא צריכים לעשות אותם. רגש, זה כמו דמייני סיר של עדים, מלא בעדים, את פותחת את המכסה, הם פשוט יוצאים לבד. כל עוד המכסה סגור, הולך להיות שם עוד שנייה הרגש. אבל רגשות משתחרר. ממש. את רואה אותו, הוא פשוט משתחרר. אז המודל הזה שפיתחתי לנשים, שיעזור להם באמת להיות מי שהם, ולשחרר את המחסומים האלה, זה בעצם, קראתי לו המודל השלם, להיות מי שאת. ולהביא את עצמך גם בצורה שלמה, לכל מערכת יחסים. אז זה שין, שחרור רגשות, למד, לגיטימציה לרצונות, ומם, משמר הגבולות, שזה בעצם הביטויים של הנשמה שלי. לדעת דווקא בסדר הזה גם. תראי, כשעולה בך רצון, אז רצון, כשעולה בך רגש, אז רגש. זאת אומרת, זה יכול לבוא בד בבד, וזה יכול לבוא כל אחד ברגע שלו, אבל פשוט להיות קשובה פנימה, להקשיב לתוכך, לנשמה שלך, ואז המחסומים משתחררים לבד. ופתאום את מגלה את עצמך, וואלה, אני גם יותר רגועה, אופס, אני יותר טובה. יש לי יותר סבלנות לילדים. את יודעת, היה משהו, אני מספרת את זה כל הזמן, כי זה מאוד מאוד חזק אצלי. אני מאוד אוהבת לצייר, את יודעת, את מכירה אותי. הציירת. אז זהו, שבמשך 20 שנה לא ציירתי. הציור האחרון שלי היה כשהייתי בת 19.5, ואחר כך הפסקתי לצייר. נהייתי קלה, התחתנתי, ילדים, עבודה, ובעיניי, זה לא שלא רציתי לצייר, הניצוץ הזה, האש הזאת שדלקה שם כל הזמן לרצות לחזור לצייר, הייתה כל הזמן, אבל האש מאוד מאוד נמוכה והשתקתי אותה. כאילו, מה זאת אומרת עכשיו תשבי תציירי? את אימא. בשעה הזאת אני יכולה להעמיד צירים. מה זאת אומרת? ברור, בשעה הזאת תוכל לעשות כל כך הרבה, מה זה להשקיע בעצמך לצייר? זה לא שלא רציתי לצייר או שחשבתי שציור זה דבר לא טוב, פשוט התזמון היה לי לא נכון, ולא נכון באמת, לא נכון בתפיסה.
ואפילו היה לי כזה חלום שבגיל 60, שכולם כבר נשואים, אני אתיישב על הר ויצייר. זה היה החלום. ואז כשהתחלתי להשתמש בכלים המדהימים האלה, שמצילי חיים ממש, אז אני זוכרת, זה היה לפני שנתיים, ממש, תש"פ בקיץ, הלכתי לקנות לילדים כלי כתיבה, ואז עברתי ליד צבעי אקריליק, ואמרתי, טוב, אני קונה. קניתי. ואז הייתי בחנות מקסטוק, וקניתי, אני כבר לא זוכרת, עוד כמה אביזרים ככה לבית ספר של הילדים, ראיתי קנבסים, אמרתי, טוב, אני קונה, שיהיה. וכשהיו קנבסים, ומכחולים, וצבעים בבית, אמרתי, אני יושבת לצייר. אני ממש ממש רוצה לעשות את זה. וזה פתאום היה כזה, כאילו התשוקה הזאת היא פתאום חזרה לי, לא באש נמוכה, אלא בלהבה גדולה. אני לא אשכח, איך שהילדים שלי ישבו מסביב, ראו אותי מציירת, הם ישבו מאופנתים. הם ישבו מאופנתים, זה היה כמה שעות טובות. ובסוף הם שאלו אותי, אמא, מתי הציור הבא? הם ראו אותך פשוט... מוארת. כן. ממש, ממש. כן, ממש הרגשתי שכאילו... ואז, כן, לפעמים אני יושבת כמה שעות לצייר, לפעמים אפילו חצי שעה. והחצי שעה הזאת עושה לי כמו בוסט של אנרגיה, שכאילו גם אם לפני רגע לא היה לי כוח לעשות משהו, החצי שעה הזאת פתאום נתנה לי מלא אנרגיה, ואז כל המטלות מסביב שאת צריכה לעשות, נעשות בצ'יק, בכיף, באהבה. והילדים פתאום למדו גם לבטא את עצמם בדרכים שהם טובים בהם, הדרכים שהם טובות. דרך טובה. אוקיי, כן. בקיצור, הכישרונות שלהם, לבטא את הכישרונות שלהם, זה היה ממש מדהים. וכמה מאיתנו מדחיקות תחביבים וכישרונות מפעם. לגמרי. אני לפני לידה, אחרי לידה. תמיד יש תירוצים, אבל בדרך כלל תירוץ הוא אין לי לגיטימציה לעצמי. ואישה שמתחילה לתת לגיטימציה לעצמה. וזה בלי להבין את זה בעצם. נכון. אני לא מרגישה שאני לא נותנת לעצמי לגיטימציה, אלא זה אוטומטי. נכון, נכון. כאילו גדלנו לתוך התבנית, בדיוק, גדלנו לתוך התבנית הזאת, זו תפיסה שגרמה לנו להרגיש, אם את דואגת לעצמך, את אגואיסטית, אם את דואגת לעצמך, את לא טובה, אז באופן אוטומטי, כל הרצון שעולה בך, ואל תשכחי שגם נברנו שניות לתוך מערכת יחסים, אז בטבעי שלנו אנחנו רואים, זה לא המצב המתוקן. אישה שמתנהלת ככה רק הולכת וגורמת לעצמה, פשוט לחבות את כוחות החיים שלה. אישה שגדלה ככה, מילדות, מאפס, שנים, מישהי נגיד, לא יודעת, בת 30. כמה זמן יכול לקחת לה בכלל לצאת מזה? הרי אתה גדל על משהו, מבחינתך, זאת התפיסה. האמת היא, אולי עצם זה שניגשים לשנות את זה כבר, מבינים שיש פה איזשהו... נכון, כשאישה נמצאת במצב שהיא רוצה לשנות משהו בחיים, ואני יכולה להגיד לך שהמגוון הוא ענק של נשים. וואי, לפני המחזור הראשון שפתחתי, היה מחזור פרונטלי, של קבוצת נשים, באופן פרונטלי, זאת אומרת, אני מכירה את כל מי שיושבת מולי, והיו 2 שאמרו לי, פייגי, ביום שאת פותחת קורס, אנחנו נרשמו בזום. אז באמת אחרי זה פתחתי בזום. אני זוכרת שלפני המחזור הראשון, מישהי ניגשה, היא אומרת לי, פייגי, תשמעי, איך שאת מספרת על זה, זה נשמע שכאילו מי שנרשמת לקורס שלך, יש לה טונות של בעיות בחיים. לא בא לי להירשם. אין לי טונות של בעיות, זה 1. ו2, אם אני נרשמת, אני בעצם מגדירה את עצמי מלאה בבעיות. ואני אגיד לך משהו, יש את זה בציבור שלנו, את הפחד הזה, לעשות שינוי, כאילו זה יתייג אותי כאחת שיש לה קושי. המגוון של נשים שמגיעות אליי, הוא מטורף, באמת, מנשים שחיות כבר בקצה, עם הקשיים הכי גדולים, ואיך אמרה לי אחת הנשים, פייגי הייתי בכל החורים השחורים. כאילו אני מספרת בשיעור הראשון, איך עובד עולם הרגשות שלנו, ומה קורה כשאנחנו לא נותנים להם ביטוי, ואני מתארת כל מיני השלכות, היא אמרה לי, הייתי בהכל. הייתי בהכל, שזה, הכל זה אומר, רגשות, התפרצויות, דיכאונות, חרדות, אובססיות, מחלות פיזיות, הייתי בהכל. ואם תרצי לשמוע, אז היא גם עברה שינוי מטורף, אבל מהנשים שנמצאות על הקצה הזה, ועד נשים שבאמת קשה להם קצת עם ילד קטן שלא שומע בקולם, או סובלות מאיזשהו פחד מסוים שהן מרגישות שזה מנהל אותם, או קצת חוסר ביטחון לפרוץ ולעשות משהו. אני חושבת שתמיד יכול להיות יותר טוב. נכון. גם אם מישהו אומרת לעצמה, טוב לי, לחזק את זה. בטח, אבל אישה שנרשמת לקורס, אין הרבה משהו שלח אותה לשם. בדיוק, אין הרבה שאומרות, הכל סבבה. בוא נקדיש זמן. כן, בוא נקדיש זמן, בדיוק. יש כאלה, אבל הם לא הרוב. הרוב שמגיעות, הפלח המרכזי שמגיעות, זה נשים שכבר מתמודדות עם דבר או שניים, בין אם זה תסכול מול הילדים, בין אם זה מול עצמם, פשוט לא אוהבות את עצמם בצורה כזאת או אחרת, הם לא יודעות אפילו להגיד את זה, אבל הן מרגישות שקשה להם עם עצמם. נגיד, אני לא ידעתי להגיד על עצמי שאני חיה בריצוי,
אוקיי? זה בכלל לא ידעתי להגדיר את זה. אני צריכה איזשהו טריגר. בדיוק, הייתי צריכה טריגר שלמד אותי שמה שאני עושה לא טוב. מה שאני עושה מוביל אותי למקומות לא טובים. אגב, נשים שחיות בריצוי, המון נשים חיות בריצוי, זה מגיע ממקום שהן חושבות שאם הם ירצו, יאהבו אותם יותר. כאילו בעומק, הריצוי מגיע ממקום שמשווה לאהבה. בסוף כולנו רוצים להרגיש אהובות. זה עובד הפוך. זה עובד הפוך ברמה שפלא שאנחנו לא רואים את זה בעיניים, כי זה עובד הפוך וממשיכים עוד יותר לרצות, כאילו מנסים לפרוץ את המחסום הזה של, אני מרגישה שאני לא מקבלת אהבה, רק פירורי אהבה בקושי, לא באמת מעריכים אותי, כל הזמן אני צריכה להצדיק את עצמי, זה נורא, זה קשה, זה מעיק, זה מעייף, ולא עולים על זה. כאילו, נשים לא קולטות שוואלה, ככה אני מתנהלת, זה מה שאני עושה כל הזמן, ותראו את התוצאה. התוצאה כזאת כואבת, ואפשר לצאת מזה. את שואלת כמה זמן לוקח לעשות שינוי? כאילו, אני אומרת, מי שגדלה על תפיסה מסוימת במשך שנים, איך פותרים בעיה של 30 שנה? זו שאלה מצוינת, כי יש המון גישות, באמת, כאילו, השוק מוצף בהמון גישות, וכל גישה יש לה את הדברים המיוחדים והטובים שלה, אבל הגישה הזאת, שאותה אני מלמדת, היא טיפול שורש. היא פשוט נוגעת במקום הכי עמוק, וזה תמיד תהליך, אבל התהליך הוא כל כך מהיר, כי פותרים את הדבר מהשורש. זה לא עוד פלסטר, זה לא פצע מדמם שאת שמה עליו פלסטר, אז את רק לא רואה את הדם, אלא את פשוט מטפלת במקומות הכי כואבים, ומה שכיף שם, שזה בלי מאמץ. כי מה שקורה, לא יודעת, לי יצא ללמוד פה ושם כל מיני דברים קטנים, פה ושם, ותמיד הרגשתי שאני מתלהבת בהתחלה, ואז זה עובר לי. או אני מתלהבת ואז אני מתעייפת, כי יש משהו מאוד מאמץ בליישם המון דברים ביחד, ואז את מתעייפת ואת זונחת, כי אנחנו מתעייפים, אנשים שמתעייפים פשוט זונחים את מה שאין להם כוח לעשות בחיים, וזה גישה שאנחנו עובדים בה בצורה תהליכית, מאוד צעד שנבנה על צעד, שנבנה על צעד, ואז פתאום רואים פריצות דרך מדהימות, כאילו השינוי הוא כזה מהיר שתוך כדי הקורס ואחרי הקורס, נשים מיד כותבות לי, יש מישהי סיפרה לי, וואי, פייגי מלא, החיים שלי השתנו ממפגש אחד. איך החיים השתנו? קודם כל תפיסתית, אוקיי? וגם למשל, במפגש הראשון, אנחנו כבר לומדים כלי שמלמד אותנו איך בצורה מאוד ברורה ופרקטית, איך אני משחררת רגש בצורה נכונה, בלי לעבוד על זה קשה. ואישה שמיישמת את זה בשנייה, רואה את הרוגע בבית, וואי, מה היה פה? כאילו, ברור שהיא תמשיך ליישם את זה הלאה. ואיך לא ידעתי את זה עד היום? ואיך לא ידעתי את זה עד היום? וואי, את יודעת משהו, המשפט הזה? את מזכירה לי מישהי שאמרה לי, אחרי מפגש שעשינו על זוגיות, אז היא אומרת לי, אם היה לי את הכלים האלה לפני 20 שנה, החיים שלי היו נראים אחרת, וזה כזה נכון. כואב לשמוע. זה כואב לשמוע. אני מאמינה בהשגחה פרטית, אנחנו צריכים לעבור את מה שעברנו, וכל דבר מגיע לנו בדיוק בתזמון הנכון, אבל כשזה מגיע, ואת משתמשת בכלים שאת מקבלת, את פשוט מתחילה לחיות גאולה פרטית, זה מטורף לראות את זה. וואי. אם היית פוגשת את עצמך לפני 20 שנה, אחת שהיית פוגשת את עצמך של אז, והיית מגיעה לעצמך עם הגישה הזאת. את חושבת שבאמת החיים שלך היו ממש נראים אחרת מאז, או ש... אני פשוט יכולה להגיד על עצמי יש לי את החיים שלפני והחיים שאחרי. זה בכל כך הרבה תפיסות, בכל כך הרבה מובנים, בכל כך הרבה מישורים בחיים, שאני פוגשת היום נשים, ואני שומעת אישה שיכולה לדבר בטון מסוים, בלבל מסוים, שכלי, כן, תפיסתי, כמו שאני פעם חייתי, ובא לי להגיד לה, בואי. לא חייבים ככה. כן, לא חייבים ככה, כל כך אפשר אחרת, וכל כך כואב לעבור את כל החיים האלה. אני יכולה להגיד לך על עצמי, תקשיבי, חני, אני הייתי אישה של ריצוי, כשאני מדברת איתך על ריצוי, זה אני לא ראויה לאהבה כמו שאני, תעשי הכל כדי שכולם יהיו מרוצים, אז יאהבו אותך. את טועה בקטנה, אז את לא בסדר. אז את כל כך לא בסדר, שלא מגיעה לך אהבה. את יודעת איזה קשה לחיות ככה? טורף. ממש. זה בעצם לילה ללכת לישון, אני לא טובה. מה לא עשיתי טוב? מה לא עשיתי טוב, איך יכולתי לעשות אחרת? בואו תתקנו אותי. בואו, רק תגידו לי מה לא בסדר בי ותתקנו אותי. עכשיו, אני רוצה להגיד לך על זה משהו. מבחוץ אף אחד לא ראה את זה. אני מספרת את זה היום לנשים, ונשים אומרות לי, מה את? כאילו, הכי לא ראו עלייך. נכון, לא ראו את זה עליי. זה היה לגמרי בפנים, ברמה כזאת, שזה השפיע עליי ואכל אותי מבפנים, אבל בחוץ באמת שידרתי ביטחון, אבל בדיוק פעם יצא לי להבחין עם מישהי ככה בשיחה, בין ביטחון עצמי לביטחון אמיתי, בסיסי. ביטחון עצמי, לדבר מול כולם, זה לא באמת ביטחון. זה איזשהו רובד נורא חיצוני, קישורים בין אישיים טובים, לאו דווקא מראה על זה שאת יודעת שאת טובה. האמון הזה בעצמך, בלי להיות תלויה באהדה של הסביבה,
בלי להיות תלויה במחמאות של אחרים, בלי להיות במקום הזה של אם לא אמרו לי, אז כנראה לא עשיתי טוב. אז להתחיל, אם זה מול חברה למשל, כן? או מול הבעל, או מול אמא, או בעבודה, מה לא עשיתי בסדר? למה אתם לא מגיבים? להיות במקום הזה שכל הזמן בודק איך את לא טובה, ואיך את יכולה להיות יותר טובה, מקום מאוד מאוד מתאמץ, מאוד מאוד מעייף, שמוביל די מהר, או עם קצת יותר זמן, לתחושה של את כבויה, ובאמת אין לך כבר כוח. אין לך כוח לעשות דברים. לעומת זאת, כשאת מפסיקה לחיות בריצוי הזה, ומתחילה לתת מענה לנשמה שלך, את פשוט מתחילה להיות במקום של, וואי, אני אהובה, אני טובה, מה שבתוכי בסדר, והשם ברא אותי ככה, זה לא אומר שאני לא רוצה, אגב, בהקשר הזה של רוצה, אז כשאנחנו מקבלים החלטות טובות, הרי מה זה החלטה טובה? אגב, אני הייתי מלכת ההחלטות הטובות שלא מיישמת. זה קשה. מאוד, מאוד. מה זה החלטה? דווקא רוצה לקחת משהו שהוא חשוב, ומספיק החלטתי כזה. נכון. וכנראה שהוא הכי קשה לך. בדיוק. עכשיו, מה זה כשאת רוצה משהו? אמרנו הרי שכל רצון זה רצון השם בתוכך, נכון? זאת אומרת, אם אני רוצה, למשל, בואי ניקח החלטות טובות פשוטות, להיות אימא רגועה. את האימא הרגועה, השם שתל בתוכך רצון, זאת אומרת שאת כבר האימא הרגועה, בפוטנציאל שלך זה מי שאת, אחרת לא היית רוצה להיות כזאת. אנחנו כאילו תמיד תופסים את מה אני רוצה להיות, אני לא כזאת, בוא נהיה. זה מאוד מתאמץ. לעומת זאת, אם אני קולטת שאני רוצה להיות אימא רגועה, אני רוצה למשל להתפלל, אני רוצה, לא יודעת, קחי באמת מהחיים, רוצה להיות אישה טובה, רוצה שהבית שלי מסודר, רוצה להפסיק להיות דחיינית, זה מי שאת. אם את רוצה, זאת אומרת שזה את, והשם כבר שתל בתוכך את הרצון, כי הפוטנציאל קיים בתוכך. אז איפה הפער? הפער נמצא עד עכשיו, איפה התרחקתי מעצמי? תחשבי על, כשאנחנו מדברים על המושג נפילה, הוא לא סתם, אנחנו קוראים לו נפילה. את נמצאת במקום מאוד גבוה, אם נפלת, זה לא המקום הטבעי שלך, אוקיי? אישה שבעצם לא אימא רגועה, אם היא נורא שואפת להיות אימא רגועה, אם היא מאוד רוצה להיות מסודרת, אבל כרגע היא מתנהלת כבלגניסטית, זה בגלל שהיא התרחקה מעצמה. זה בגלל שהיא לא הקשיבה לרגשות שלה, זה בגלל שהיא לא הקשיבה לרצונות שלה, זה בגלל שהיא שמה את עצמה בתחתית של הסולם, זה בגלל שהיא חיה כל הזמן בלעשות, בלי להסתכל מה קורה בתוכה בפנים, וזה מוביל אותה למצב של כעסנית, כביכול, היא לא באמת, של מתנהלת בבלגן, של אולי צועקת, של אולי מאחרת לעבודה, של אולי לא מתפללת כמו שהייתה רוצה. אם יש לה שאיפה וחלום, להיות במקומות אחרים, זה המקום האמיתי שלה, היא שם. היא כבר כזאת, כל מה שנשאר לה, זה פשוט להיות מחוברת לתוך שלה, לרצונות, לרגשות, לשמור על הגבולות. ולראות מה חוסם אותה מזה בעצם. וזה משחרר את המחסומים. ההקשבה הזאת, היא פשוט מנקה את כל המחסומים. בדיוק שמעתי לא מזמן שהשאיפות שלך, זה מי שאתה. אתה מציב לעצמך, לא מציב אפילו, לא באופן מודע דווקא. לאן שאתה שואף להגיע, לשם אתה מגיע. נכון. או יש אנשים שהם, נגיד, השאיפה שלהם זה להצליח להוציא כמה שיותר כסף מביטוח לאומי, אז הם תמיד יהיו מסכנים כאלה. כאילו בעצם אתה מגדיר את עצמך ולשם אתה הולך. בדיוק, בדיוק. אז השאיפה שלך, של כל אישה, זה כבר המקום הנכון, זה המקום האמיתי שלה. אם היא שואפת, וזה יכול להיות בדברים גשמיים, וזה יכול להיות בדברים רוחניים, וזה יכול להיות בדברים של תקשורת עם אחרים, וזה יכול להיות בכל מערכת יחסים, מה שאת שואפת להיות, את כבר. כל מה שנשאר זה פשוט לנקות את מה שחוסם אותך, לא להילחם בזה בכוח, כי להפך, זה מה שלא יוביל אותך. אם כל הזמן תגידי לעצמך, איזה אימא עצבנית אני, איזה אימא צעקנית אני, זה מה שאת תהי. כן. אוקיי? מחזקת את זה. בדיוק, את מחזקת את זה. אגב, יש נשים שצועקות וחופשי עם זה. אין להם רגע של הלקאה עצמית על זה. הם באמת אין להם בעיה, הם לא שואפות להיות אימא שלא צועקת, ואגב, גם הילדים שלהם יותר אוהבים אותם. כאילו הם צועקות, והם סבבה, בדיוק, הם שלמות עם עצמם, אז באמת הילדים אוהבים אותם. אז בעצם החלקים שלי שאני לא מבסוטה איתם, ההרגשה הזאת היא טובה, כי היא מביאה אותי להבין כאילו איפה אני המקורי שלי. אז זהו, זה טריקי. זהו, כי זה לא נשמע לגמרי... נכון. כשאני אומרת לעצמי, לא טוב לי עם עצמי, עם מה שאני מקטינה את עצמי. דמייני שהילד שלך לא טוב בחשבון. אוקיי? ואת כל הזמן אומרת לו, וואי, אתה חייב להכין יותר שיעור בית בחשבון. אתה לא מסתדר עם חשבון. מה יהיה עם חשבון? אז מה הוא יודע על עצמו? שהוא דפוק בחשבון. הוא דפוק בחשבון. מה הסיכוי שהוא יהיה מתמטיקאי? לא שזה השאיפה שלך, אבל מה הסיכוי שזה יקרה? כן. לא גבוה, אוקיי? כשאנחנו אומרות לעצמנו, וואי, אני לא טובה ב-XYZ, כן? זה יכול להיות המון תחומים שאנחנו אומרות לעצמנו, אז אנחנו בעצם מגדירות את עצמנו ככה. לעומת זאת, אם אני אומרת לעצמי, חלום שלי להיות אימא רגועה, אני לא אומרת לעצמי, את לא טובה ב. את לא מקטינה את עצמך, כואב לי שכרגע אני לא. זה הטריקיות בדבר. האם אני נותנת מקום לתחושה, לכאב של מה שאני כרגע לא טובה בו, שזה אהבה לעצמי, או כעס על עצמי והקטנה עצמית של מה שאני לא טובה בו.
זאת אומרת, אפילו הניסוח בעצם. זה לא, זה ניסוח, אבל שמשפיע על כל העומק בתוכי. זאת אומרת, כשאני מבינה שאת יודעת משהו, אני אוהבת לתת את הדוגמה הזאת. דמייני שהילד שלך רץ קדימה. ואת אומרת לו, אל תרוץ, אתה יכול ליפול, ובום, הוא נופל. הנפילה, וואחת כואבת, כן? נפילה זה דבר מאוד מאוד כואב. מה רוב האמהות עושות? אמרתי לך, נכון? אמרתי לך, וואי, אם היית רק שומע בקולי ולא היית רץ, מה הוא עכשיו? כואב לו כפול. גם הנפילה, וגם הצעקות של אמא, וגם מה הוא יודע על עצמו? אני פרא אדם, אני שובב, אני חסר תקנה. זה מה שאנחנו עושות לעצמנו כל הזמן. נופלות, במקום להבין שאני זה לא הנפילה, אני זה הדבר הגבוה, ועכשיו כואב לי הנפילה, אנחנו מתחילות להלקות את עצמנו ולהגיד, אני לא טובה ב. מבינה את ההבדל? כן. אז בכל התחומים חוזר לעצמו. ממש. והקטע המדהים הוא שכשאישה מטפלת במערכת היחסים עם עצמה, היא פתאום מתחילה להיות אישה יותר טובה. יוצא מאיתנו טוב, אנחנו תדמייני כמו בור, שהוא, אין לו בסיס, אין לו, אני קורא לזה בור בלי תחתית כאילו, אז כמה אהבה שיתנו שם לאישה, היא לא באמת תקבל את זה, כי זה נשפך פנימה, אבל כשהיא בונה את הבסיס של עצמה, והיא מתחילה לבנות את הביטחון במי שהיא, בהקשבה, למודל השלם הזה, לשחרור רגשות, לרצונות ולגבולות, הבסיס הזה פתאום נהיה כזה חזק, כשהיא מתחילה להתמלא. וכשהיא מתמלאת, היא פשוט מתחילה לשפוך החוצה טוב, בלי חשבון בכלל. אנחנו אוהבות לתת, כיף לנו לפנק, וזה יקרה לבד כשאישה תהיה מלאה, בטוב. פתאום נהיה קלות טובות יותר, ואימהות טובות יותר. ממש, ממש. בעצם מערכות היחסים שלנו, זה כל החיים שלנו, כאילו, אפילו לא חשבתי על זה לעומק, אבל... נכון, מערכות יחסים זה החיים. אנחנו כל הזמן מתקשרים עם אנשים, וחיים עם אנשים. לגמרי, לגמרי. את יודעת משהו, מערכות יחסים, זה נשמע כאילו, בואו נטפל במערכות יחסים. מערכות יחסים בלעדיהם, אנחנו בני אנוש, אנחנו לא יכולים בלי מערכת יחסים. מערכות יחסים זה המקומות שבהם בעצם אנחנו באים לידי ביטוי. אף אחד לא חי עם עצמו עלי בודד. ומי שחי עם עצמו עלי בודד הוא נורא אומלל ונורא לא בא לידי ביטוי, אי אפשר. זה לא דרישת העולם, הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם בשביל זה. וכשאנחנו במערכות יחסים בטוב, למעשה, זה מהדהד מאחד לשני, אוקיי? למשל, מערכת יחסים מול הורים, אוקיי? והיא אגב, ממערכות היחסים הכי עוצמתיות. כי שם גדלנו, זו מערכת היחסים הראשונה שלתוכה נברנו, נולדנו. אז כשמערכת היחסים הזאת היא כאובה, זה מהדהד בכל כך הרבה מערכות יחסים אחרות, זה בא לידי ביטוי בזוגיות, זה יבוא לידי ביטוי כאימא, ובעבודה, וחוסר ביטחון לעשות דבר, זה כאילו פשוט מהדהד בהכל, בדיוק. לעומת זאת, כשמערכות היחסים שלנו עם עצמנו, אגב, אפשר לרפא מערכות יחסים עם מורים. זה בא ריפוי ברמה מרגשת אפילו. אז כשמרפאים מערכות יחסים, אבל מתחילים קודם עם עצמנו, כי כדי לרפא מערכת יחסים מול הורים, את צריכה להיות בטוב עם עצמך, בלגיטימיות שאת טובה, כמו שאת. זה לא אומר שכל פעולה שאת עושה היא טובה, אבל זה אומר שגם אם נפלת, את עדיין טובה ומחבקת את המקום הנופל, ומחבקת ממקום מאוד מאוד אוהב, הביטחון שלך במי שאת עולה, אז את גם לגיטימית פתאום מול ההורים. אז את פתאום קרובה יותר. תדמייני נקודה שמכוסה בהמון עיגולים, אוקיי? כשאת לא קרובה עם עצמך בתוך הנקודה, אז יפגשו אותך בעיגולים החיצוניים האלה. אבל כשאת קרובה עם עצמך בנקודה, אז פוגשים אותך בנקודה. זה מערכת היחסים הכי קרובה שיכולה להיות. אז בעצם כשמישהי מטפלת בעצמה, במערכות יחסים שלה מול עצמה, אז באופן טבעי. נכון. מסתדרים למעגלים החיצוניים. הם מסתדרים, עדיין לכל מערכת יחסים יש כלים משל עצמם, כי למשל זוגיות, נישואין, זה מערכת יחסים שאת בוחרת בה, ואת רוצה שהיא תהיה נצחית. אז היא ספציפית. הורים וילדים, זה מערכת יחסים, בדיוק, זה מערכת יחסים שלא בחרת בה, למרות שבעומק אנחנו יודעים שהנשמה שלנו בחרה במסלול החיים, אבל בעיניים שלנו, הבשריות לא בחרנו, כן? נולדנו לתוך משפחה, והילדים שנולדים ממנו, אנחנו לא מהנדסים אותם גנטית, אז זאת מערכת יחסים שהיא לא בחירית והיא נצחית, וחברה היא מערכת יחסים בחירית ולא נצחית. אז לכל אחד מהמעגלים האלה יש מאפיינים משלהם, ולכן אנחנו גם נתנהל עם כללים בסיסיים דומים, אבל עם דברים שונים בדיוקים שלהם, וזה ממש חשוב, כי כמו שאני ארצה לתקשר עם בעלי, היות וזה לנצח, אז אני אתעקש על דברים, כי אני רוצה את הקרבה הנצחית, לעומת עם חברה, שאוקיי, היא עדיין לא מספיק מחוברת לעצמה, ואני נפגעת מהחברות הזאת, אז אולי שווה לקחת צעד אחורה לפעמים.
זאת אומרת, זה ממש ספציפי. נכון, כן, אבל בלי הבסיס שלך מול עצמך, אי אפשר להגיע למערכות יחסים באמת קרובות. מבחוץ הן יכולות להיות נחמדות, מגניבות, כיפיות. את יכולה לראות, אגב, זוגות שהם נראים לך בעיניים שהם חיים וואו, מדהים, אבל אין לך מושג מה קורה שם בפנים. אנחנו מדברים על העומק עכשיו, חפרנו. בדיוק, לעומק, כדי שמערכת יחסים באמת תהיה קרובה ומכילה ואוהבת, ואגב, אין גבול לטוב. תמיד אפשר לצמוח יותר ויותר, אבל כדי שזה יקרה, את חייבת להיות במערכת יחסים טובה עם עצמך. להיות במקום שאוהב כלפי עצמך, בעין טובה, במקום שאומר, הנשמה שלי פה מספרת סיפור, שנייה אני מקשיבה לה, זה הבסיס לכל הטוב. זה מעניין אם, לא אם, אני די בטוחה שכן, אבל את גדלת על ברכי החסידות, מה שנקרא, וואו. ואת מספרת פה על מערכת יחסים של עצמנו, עם עצמנו, והטניה זה הרי להכיר את עצמנו, זה הדבר הראשון שקורה שם. נכון. מעניין איך זה מתחבר באמת. שאלה מצוינת. נגיד מישהי שלמדה טניה, את רואה שהיא כאילו יש לה איזשהו הבנה יותר מול עצמה, או שאיזה ליד כאילו. אני אגיד לך, כאחת שגדלה בחב"ד, ולמדנו טניה, ולמדנו גם כל מיני הגדרות מאוד בסיסיות, כמו התקפיה, כמו מוח שליט על הלב, כמו ביטחון ואמונה בהשם. אחרי שלמדתי את הכלים הבסיסיים וראיתי שזה עשה לי כל כך טוב, החלטתי להעמיק בזה יותר, הלכתי ללמוד את זה בבית ספר למנטוריות, ושם אמרתי לעצמי, רגע, שנייה. לא הלכתי ללמוד את זה בשביל אחרים, רק בשביל עצמי, אבל היה שלב שהבנתי שאולי אני הולכת ללוות נשים. זה היה רגע מרגש, שעשינו סטאז' כזה, וליוויתי מישהי, והיא אמרה לי, אחרי הליווי הזה, בנית בית בישראל, שזה אחד הדברים הכי מרגשים שאפשר לשמוע מאישה. אז אחרי שזה קרה, הבנתי שאני כן רוצה ללוות נשים, ואז אמרתי, שנייה פייגי, תעצרי רגע, את חייבת לבדוק איך זה הולך ביחד עם הערכים שגדלת עליהם. כי הרגשתי שאני עוברת תהליך מדהים. תהליך, אפשר לקרוא לו גאולי, מבחינה פנימית, גאולה פרטית ממש. אבל אני לא יכולה ללמד נשים משהו שאולי שמה וחלילה וחס, סותר את הערכים שעליהם גדלתי. כאילו לוודא שהכל מסתנכרן. בדיוק, הלכתי והעמקתי בזה ממש. הייתי יושבת ולומדת טניה, וכל מושג שגדלנו עליו, אז הלכתי וחקרתי אותו לעומק, ואני יכולה לתת לך דוגמה אחת, אוקיי? את יודעת מה, זה לך שתי דוגמאות. דוגמה אחת זה הדוגמה של התקפיה. איך עם כל רצון שאני מקשיבה לו הוא אלוקי, איך זה מסתדר עם א' רצונות שליליים, וב' עם תאוות עולם הזה. זה עלה לי מקודם שאמרת את זה, שהרצון שלנו הוא הרצון של השם. רגע, אבל מתי אנחנו מקופפים את הרצון שלנו? בדיוק. אז קודם כל הרצון העמוק שלנו זה להיות מחוברות לקדוש ברוך הוא, אוקיי? אבל בואי שנייה ניקח את זה באמת ברמה נורא בסיסית, גשמית, כאימהות, כן? בתוך עמנו אנחנו יושבות. בואי ניקח את הדוגמה של שוקולד, אוקיי? אמרנו... אני לא בטוחה שכולם יבינו, מי בכלל רוצה שוקולד? אני לא יודעת, אם יש פה מישהי שלא רוצה שוקולד, יש מצב שאת לא מתחברת. כן, בדיוק, תעברי הלאה. אז נגיד אישה רוצה שוקולד, אוקיי? עכשיו, כשאמרתי לך שכל רצון הוא אלוקי, אז כל רצון אלוקי בעצם אמור לשמח אותי ולחבר אותי לעצמי. זאת אומרת ואיך אני מודדת שמחה? מדד האנרגיה. אם מדד האנרגיה עולה, אני יותר שמחה. אם מדד האנרגיה יורד, אני פחות שמחה. זו מדידה נורא פשוטה. כן. אוקיי? מדד האנרגיה עולה ואני יותר שמחה, אני גם אישה יותר טובה, אני אימא יותר טובה, אני מן הסתם אהיה יותר מחוברת לכוחות חיים שלי, ויעשה את כל מה שאני טובה בו הרבה יותר טוב. אוקיי? עכשיו נחזור לשוקולד שלנו. אם אני אוכלת חתיכת שוקולד, והשוקולד הזה משמח אותי עכשיו, אבל עוד 5 דקות אני יודעת מראש, שאני הולכת להתבאס, אני הולכת להלקות את עצמי, אני הולכת להגיד לעצמי למה אכלת, ובדרך כלל זה לא ייגמר בקובייה, זה ייגמר בשורה, אם לא יותר. מדד השמחה, אני יודעת שהוא הולך לרדת, בום, עצת היצר. אז אני פה אצטרך התקפיה, אבל התקפיה מתוך, כאישה, ההתקפיה נורא קלה לנו, כשאני יודעת שזה לא ישמח אותי. זאת אומרת, את לוקחת את המושג רצון, זאת אומרת, רצון זה לא דבר אחד, אפשר לחלק את זה, יש רצון פנימי ורצון חיצוני. לא, יש רצון אחד שמחבר אותי לעצמי. וזה בא לידי ביטוי בהמון רצונות. אז הרצון לשוקולד שאחר כך יפיל אותי, הוא לא באמת הרצון שלי. לזהות. בדיוק, הוא פשוט לא הרצון שלי. הוא רצון שבורח ממשהו. האמת שזה מסתדר, כי אנחנו הרי עשויים מפיצול אישיות, יש לנו נפש בהמית. את יודעת, אני רוצה לדייק גם בזה. הנה, את רואה, את מביאה אותי לעוד משהו שקשור עם הטניה, אבל רק תני לסיים השוקולד, ואז אני עוברת לך לנפש האלוקית והבהמית. לעומת זאת, אם את אוכלת קוביית שוקולד, ואת אומרת לעצמך, אני זקוקה לשוקולד הזה עכשיו באמת. אני לא בורחת מרגשות, כי אם אני אישה שמחוברת לעצמה ונותנת מקום לרגשות, אז השוקולד הוא לא בריחה מהתסכול שהיה לי היום. הוא באמת עכשיו מטען אנרגיה,
השוקולד הזה הוא התהפכה, אני לא צריכה לעשות התקפיה, כי עכשיו השוקולד הזה באמת גרם לי ליותר אנרגיה, ובזכות זה אני עכשיו אימא, אישה, בן אדם יותר טוב, זאת התהפכה, מה זה התהפכה? זה לקחת את הגשמי ולהפוך אותו לקודש, זה בדיוק זה. ואגב, העולם הזה נועד, כדי שנשתמש בחומר, ואותו נקדש. ואם את הולכת לנפש אלוקית ונפש בהמית, אני רוצה לדייק בזה משהו, זה עוד משהו שככה, ממש היה לי חשוב להבין אותו. אני, זה הנפש האלוקית שלי. נפש בהמית זה חומר, שאת אותו דבר הוא יכול לעלות ויכול להוריד. יצר רע זה משהו שלישי. אני לא היצר הרע. המון מבלבלים ולוקחים את היצר הרע ואת הנפש הבהמית ומחברים אותם למשהו אחד, וזה לא נכון, אוקיי? נפש בהמית זה הדרישה הטבעית. נפש החיונית. בדיוק, זה הנפש החיונית. בלעדיה לא היינו יכולים לחיות. יהודי שהתעלם מהצרכים של הגוף שלו, מהר מאוד יגיע למצב לא טוב, וסיגופים אנחנו יודעים שזה ממש לא דרך החסידות, ואנחנו גם לא נהיה בכוחות החיים שלנו. אנחנו מהר מאוד נפספס את שמחת החיים שאנחנו אמורים להיות בה. אישה שמתעלמת מהצרכים הגופניים שלה, איזה קורבני בסוף היום? לא אכלתי כל היום, מכירה את זה? כן. אוקיי? אני משתוקקת לצייר, אבל מה לעשות? יש כאלה שמה זה נהנות... נורא, זה נורא כיף להיות קורבנית, בטח, זה ממש פולני וכיפי. אני נורא רוצה לצייר, אבל מה לעשות? אי אפשר. זה כוחות החיים שלנו, זה הנפש הטבעית. היא מבקשת את זה, כי זה מביא אותי לשמחה שאני יכולה לעשות את כל מה שהנפש האלוקית שלי מבקשת. יצר רע זה משהו שלישי. יצר רע זה בעצם הדברים שהם הפך התורה, אוקיי? אז פה הדיוק הזה בעיניי הוא חשוב, כדי שאישה שתבין שכנשים, בגלל שהרצון שלנו אלוקי, ואין את זה לגברים אגב. הגברים לא קיבלו את הרצון האלוקי ישירות לתוכם. זה הפלוס שלנו כנשים. מצא ששומעות את זה רק נשים. ממש. זה הפלוס שלנו כנשים, אז באמת אנחנו מחוברות לרצון האלוקי, והיכולת שלנו להתגבר על הצעת היצר היא הרבה יותר פשוטה. הרצון הזה משמח אותי או לא? עושה לי טוב או לא? ומשמח לא רק עכשיו, משמח גם בעתיד. זה יכול לבוא לידי ביטוי למשל בנתינה. יצא לי בדיוק לדבר עם שליחות, ואחרי זה קיבלתי מבול של פניות וטלפונים ושאלות מנשים, שליחות. בשליחות למשל, זה נורא חזק, כי גדלנו על נתינה, וגדלנו על שימי את עצמך בצד, וגדלנו על תוותרי על מה שאת רוצה בשביל רצון של אחר. ובכל זאת נשים פוגשות את עצמם, יום אחד פתאום לא כזה שמחות. ומקורבת שמתקשרת, וזקוקה למענה, אבל את לא פנויה לה באמת. מה את מרגישה כל השיחה הזאת? שאת כועסת עליה, שאת מתוסכלת, הילדים שלך עוד שנייה יסבלו מזה. זאת נתינה בעינייך? בעיניי לא. ואני חושבת שכל אחת מבינה שנתינה אמיתית היא נתינה שנעשית בשמחה. זה דוגמה לחיבור אמיתי לרצון שמשמח אותי, אוקיי? אז רצון שמשמח אותי בטווח הקרוב ובטווח הרחוק, זה לגמרי קודש. זה ממש ממש מה שמאפשר לי להביא את כוחות החיים שלי לעולם. כנראה הדקות הזאת, הבלבול הזה בין נפש בהמית ליצר הרע, זה בעצם מה שמפיל אותנו בפח הזה של... לא, זה באמת משהו שאני לא צריכה, זה מגיע מהיצר הרע, ואנחנו לא נוטות שנייה להקשיב ולהגיד, רגע, אולי זה... הרי מה זה יצר הרע בתחפושת, בלבוש חסידי, מה שנקרא? נכון. הוא בא ואומר כאילו... נכון, הוא נותן לך כאילו רעיונות בלבוש קדוש. שזה כן טוב, ואנחנו כבר מתבלבלות מזה לגמרי. נכון, זה באמת מבלבל, זה באמת, אנחנו גם בעולם מתעתע. אנחנו בעולם כזה מתעתע. אגב, לשני הצדדים, גם לצדדים הרוחניים וגם לצדדים הגשמיים. לשניהם יש המון בלבול והמון ערבוב, והיכולת לעשות סדר מתאפשר. היכולת הזאת יכולה להתקיים כשאת מקשיבה פנימה, באמת. כשאת משתיקה רעשי רקע, כשאת משתיקה דברים חיצוניים, והפוקוס שלך הוא לתוכך. ואז את יכולה להוציא את הטוב החוצה באמת. נשמע מבטיח. לא, זה באמת... אפשרי, מבטיח אפשרי. וואי, זה לגמרי אפשרי. אין לך מושג כמה וכמה מהר. זה כאילו, אנחנו קוראים לזה בקורס לאט לאט מהר. הצעדים הראשונים הם כאילו צעדי תינוק שמתחיל רק לזחול ולצעוד, אבל כשזה קורה פתאום, אחת האנשים פעם אמרה לי, פיגי, אני נמצאת במקום כזה, שאני לא מוכנה להתפשר פתאום היום, על שום דבר שלא טוב לי בו בחיים, לא רק במובן הגשמי, כאילו בכל מערכת יחסים, היא נכנסה ללמוד את הדברים, ממקום מאוד מאוד מסוים, של כמה דברים גדולים שצעקו לה בחיים, ופתאום הטוב ניכר בהיעדרו, כאילו, פתאום היה לה כל כך טוב המקומות שהגיעה, שאז דברים חדשים התחילו להציק לה. זה כאילו, את תמיד יכולה באמת לעלות בעוד תמיד יש יותר. כן, ממש, תמיד יש יותר ממקום טוב. ממקום שבאמת, הקדוש ברוך הוא באמת, זה מה שהוא רוצה. הוא לא רוצה שנדשדש במקום, אנחנו יודעים שחסיד כל הזמן צריך להתקדם, כל הזמן צריך ללכת, אבל במובן נכון וחיובי, לא במובן של צריך, שזה הרצון העמוק שלי. בא לי להתקדם, בא לי לשאוף, בא לי לעשות עוד דבר טוב, בא לי להביא את האור שלי החוצה, כדי שיהיה לי את כל התנאים לעשות את זה, אני חייבת להקשיב לעצמי.
זה פשוט אי אפשר לעשות את זה בלי זה. זהו, וכשאישה מגיעה לכזה מקום, אז כמות המורווחים שיוצאת מזה, בטווח הרחוק, זה מטורף. וואי, ממש, ממש. מישהי אמרה לי, גיליתי את האמא האמיתית שבי. וואי. גיליתי את האישה האמיתית שבי. זה כאילו, את יכולה לגלות אותה. $1,000,000. ממש משפט $1,000,000. והמדהים הוא שגם לזה אין סוף. זאת אומרת, בתוך אותה אימא, בתוך אותה אישה מסתתרים עוד כל כך הרבה עומקים. הנשמה שלנו היא הרי חלק אלוקה ממעל ממש, והאלוקה הוא אין סוף. אני יכולה להגיע לכל כך הרבה רבדים בתוכי, שזה מתחיל להיות מסקרן בשלב מסוים, כאילו, וואי, מה עוד לא גיליתי על עצמי? בעצם מגלים את עצמנו, מסרים את המחסומים. ממש. גילוי וגאולה. גילוי וגאולה לגמרי. איזה מטורף. איך את מכילה את כל הסיפוק הזה? מתרגשת, בגדול מתרגשת, ממש. זה כזה אחד הדברים הכי מרגשים בחיים שלי. ואני אהבתי להיות מורה, ואני אוהבת להיות מורה. אגב, גם בזה אני קצת מורה, כן? אני מלמדת נשים, כן. אבל נשים שבחרו, לא קהל שבוי. כיתה ג' כזאת עם מסכנה ש... לא, הייתי מורה נחמדה, בואי. מורה טובה. אבל זה שונה. אבל לגמרי, הרבה יותר מרגש. נשים שבאות, בוחרות לעשות שינוי, הן אומרות בעצם, אני רוצה לחיות יותר טוב. ואם את יכולה להנגיש להם את זה, לכן אני קוראת לעצמי מלווה נשים. אני לא אוהבת את המושג מנטורית. כאילו מנטורית זה איזשהו מקום יותר גבוה מהשני. אני מלווה, אני נותנת לך יד. בסוף את יכולה להיות המנטורית של עצמך עם הכלים האלה. זה ממש, זה באמת טיפול שורש. ואנשים בעצם, אחרי שהן מסיימות את התהליך, איך זה בכלל עובד? זום, לא זום, קבוצה, פרטנית? האמת, הכל. יש לי מלא פלטפורמות. הפלטפורמה המרכזית, זה התוכנית שלי, קוראים לה משוחררת. זה תוכנית של מפגשים בזום, כרגע, והקונספט הנוכחי, אולי זה יום אחד ישתנה. זה מאוד מנגיש, תשמעי. זה מאוד מאוד מנגיש, זה מאוד נוח. נכון, יש משהו טוב בקורסים דיגיטליים, אבל אני כרגע מאוד נהנית מהאינטראקציה הזאת בללמד נשים, ואז בין המפגשים יש ליווי אישי. זאת אומרת, כל אחת שמשתתפת בתוכנית, מקבלת בעצם מענה אישי לצרכים שלה. את כל מה שאני מלמדת, כל התוכן והכלים שאני מלמדת בכל מפגש, אותם אנחנו לוקחים לחיים האישיים של האישה. עכשיו, יש נשים שמשתפות, ויש נשים שפחות. זה באמת, כמו שאמרתי לך, להיכנס לזה בציבור שלנו, להיכנס לתוכנית שאומרת, קשה לי משהו, זה לא כזה מובן מאליו, למרות שזה יותר ויותר נכנס לציבור שלנו. הדבר הזה של, אני רוצה לשנות, אני רוצה לחיות יותר טוב, זה איזושהי תנועה של, לדעתי, דור של גאולה, שבאמת רוצה לחיות יותר טוב. זה לגיטימציה להגיד, אני במקום לא טוב, וזכותי לטפל בזה. אז זכותי לטפל, הלגיטימציה הזאת היא גם שלב, חני. זה לא כולם נמצאות בשלב הזה, ואישה שמסכימה ואומרת, כן, זה לא טוב לי, ואני לא מתביישת להגיד את זה, או לא מתביישת לפחות להירשם לקורס, שיעזור לי להיות יותר טובה בתחום הזה, זה כבר צעד מדהים. אז, אבל גם בתוך זה, לא כולם פותחות מצלמה, לא לכולם זה נוח, ואני מאוד מבינה את זה. אני יודעת שזה מדהים לפתוח מצלמות, וזה הרבה יותר כיף לי כמלווה. לדבר לריבועים שחורים. בדיוק מאשר לדבר לריבועים שחורים, אבל לגמרי אני יכולה להבין אישה שלא רוצה להיחשף, ואני מכבדת את זה, אני נותנת לכל אחת את המקום שלה. יש נשים שלא פנו אליי בכלל בשאלות, ועדיין בסוף הקורס כתבו לי, שיניתי את החיים. שיניתי את החיים. זה מדהים. זה פלטפורמה אחת מרכזית, אבל הנה אני עושה איתך פודקאסט, עשיתי כבר פודקאסט עם עוד מישהי, אני מזמינים אותי לזומים, למשל, לכל מיני סוגים של ציבורים, שליחות פעם, כל מיני סגנונות כאילו של מפגשים שהם לא טיפול, לא תהליך, לא ליווי, לא משהו ארוך טווח. נקודות מתוך בדיוק, נקודות מתוך, משהו שהוא יותר שינוי תפיסתי, עם כמה כלים פרקטיים לחיים. והנה למשל גם הזמינו אותי ליום עיון של נשים צעירות בכפר חב"ד, שיהיה עוד שבוע וחצי לדעתי, אז זה הרצאה, שזה פלטפורמה אחרת. ברגע שיש לך כלים שמשנים חיים, את יכולה לעשות עם זה הכל, כי בדיוק. כל אחת שתפגוש אותך גם ל10 דקות, משהו בהשתנה. כן. ואת יודעת משהו? אני כל כך מאמינה בזה, אני יכולה לספר לך שהייתה תקופה כשעבדתי בכפר חב"ד, שהנסיעות חזור היו לי נורא נורא מעייפות. ממש, את חוזרת צהריים, פקקים, 3 שעות, שמש על העיניים, לא פשוט, לא כיף. והייתי מרגישה, בגלל שגם יצאתי נורא מוקדם בבוקר, הייתי מרגישה שבנסיעות אני פשוט נרדמת. ואז חשבתי על איזשהו רעיון שכולם יצאו ממנו מורווחים. פרסמתי בקבוצות שלי, בסטטוס, מי רוצה לתת דרייב לחיים? ככה קראתי לזה, לתת דרייב לחיים, מי רוצה שיחות של 20 דקות, בחינם, במתנה. אני מתעוררת בשיחות האלה, כן. אני מתעוררת בשיחות האלה, אני מקבלת אנרגיה, כי כל מה שאני נותנת כלים, ומישהי, אחרי 20 דקות, משהו קל לה יותר, היא פתרה איזושהי בעיה קטנה בחיים, גם אם זה לא תהליכי, שוב, אבל משהו קטן, מבחינתי נתתי מעצמי, אבל גם קיבלתי, כי בזכות הנסיעה הזאת הייתה לי יותר טובה, ומבחינתי זה זמן, באמת, לעשות טוב. איזה רעיון חמוד, אהבתי.
כנראה שאני לא עקבתי מספיק טוב בסטטוס, כי פספסתי את זה. טוב, אנחנו לא נהיה זה. אז גם נפרסם את המספר שלך, של הסטטוס, שיוכלו לראות גם תכנים שאת מעלה. בכיף. והציורים שלך, אסור לפספס. זה לא סתם ציורים, את מוסיפה שם... מילים, נכון. את גם יודעת לכתוב. אבל זה גם משהו שהתחיל לצאת החוצה, בגלל כשטוב לך, אז באמת טוב נשפך החוצה, וגם כשכואב לך. זה שטוב לך, זה לא אומר שלא יהיו רגעי כאב, וכשאת יודעת לתת מקום לכאב בצורה נכונה, ומילים שלך יכולות להעצים אישה אחרת שבאותו רגע נמצאת במקום כואב, אז זה עוד שליחות בעיניי. וואי. פגי, משפט לסיום, משהו שכל אישה בעולם צריכה לשמוע, ובמיוחד מי שהקשיבה עד הסוף. אפשר שניים? שני משפטים? יאללה, שניים. יאללה, שניים. אז משפט אחד, משהו שהוא לא שלי, מאוד מאוד יפה ששמעתי. את יודעת מה, נתחיל עם שלי, כי אני חושבת שהשני יותר חזק. משפט שלי זה, אין צריכה, יש רוצה. אין חייבת, יש בוחרת. בעיניי זה מהות של להפסיק להיות קורבן, ולהבין שבכל סיטואציה בחיים אני יכולה לבחור, ואני צריכה, וכשיש לי שם רצון, לכן אמרתי, אין צריכה, יש רוצה, את לא צריכה לקפל כביסה, אוקיי? את פשוט רוצה שיהיה לך בגדים מקופלים בארון. יש גם כלים איך לעשות את זה בכיף, כן? גם, את זה אני גם מלמדת, אבל... קיפול כביסה בכיף. כן, כן, זה גם אפשרי. לשמוע פודקאסט שלך, אני למשל. אז זה באמת משנה תפיסה ברמה מהותית, שהופכת את החיים שלנו ליותר מהנים. כי כשאני בוחרת בדבר, אני נהנית ממנו. תדמייני שמישהו עכשיו בא לך בבוקר עם רשימת מטלות. זה מה שאת צריכה לעשות היום. כמה כיף לך לעשות את זה? מן הסתם, לא הרבה. אבל כשאת בוחרת בכל דבר שנמצא ברשימה, ואת גם בוחרת את הסדר בפנים, ואת אומרת לעצמך, אני בוחרת כי אני בוחרת לעצמי את החיים. אני בוחרת להקשיב לעצמי מה אני רוצה שיהיה בלוז שלי היום. זה פשוט משנה חיים בעיניי. אז זה משפט אחד, אני אחזור עליו, שתרשמו לעצמכם. אין צריכה, יש רוצה. אין חייבת, יש בוחרת. אני בעצם מעבירה את עצמי למקום אחר, בתוך מה שאני ממילא עושה. נכון, בדיוק. והמשפט השני ששמעתי, המשפט השני שאותו שמעתי, הוא לא שלי, אבל הוא טלטל אותי ברמת הנכונות שלו, והרמה שבעצם הוא כל כך מרגש ומשנה חיים, זה המשפט הבא. להתעורר באמצע החיים, זו תחיית המתים. בעצם כשאישה, בשלב מסוים של החיים שלה אומרת, אני רוצה לשנות, אני מתעוררת כי אני רוצה לחיות את החיים, ולא לצידם, זאת גאולה. זאת גאולה פרטית של אותה אישה. זאת תחיית המתים זה אחד התסמינים של הגאולה, אנחנו יודעים. אז תחיית המתים זה בעצם להתחיל לחיות מחדש. ואני מאמינה שכשכל נשות ישראל יחיו גאולה פרטית, שהגאולה הזאת תשפיע עליהם, ועל הבית שלהם, ועל המשפחה שלהם, ובעבודה שלהם, הם ניתנו את כל כוחות החיים שלהם בסי, אז גם תבוא הגאולה האמיתית והשלמה. בקרוב ממש. וואו, מרתקת. תודה, איזה כיף היה לי, תודה על הזכות, איזה כיף לתת את הטוב הזה הלאה לנשים, שתתחילו לחיות יותר טוב, תתעוררו באמצע החיים, זאת תחיית המתים. כן, כן, אני חושבת שכל מי ששמע אותך, מתחילה מחר את היום אחרת, וזה פשוט שליחות מדהימה מה שאת עושה. אמן, לגמרי. אפרופו שליחות כדרך חיים, אז וואו. לגמרי. תודה. יכולה להבין למה זה מרגש אותי. בטח. תודה, חני. תודה רבה.